זוגות, שר והלחין שלומי שבת, והשירה מצטרף אליו איציק קלה. אנחנו מתחילים פנים מול פנים. אני קורא בשמך. אחיזה סגורה, הבן בשמאל, בת בימין. הצידה לאחור, הצידה לפנים. סובבת הבת על הקו שני סיבובים, ונפרדים בקשת שלושה צעדים ונגיעה באצבעות. משקל משקל, פניית ציר ושיוף בן בשמאל, בת בימין, הבן אל מול הבת. עושים מעברים של נעלה נעלה. החלפת מקום בשלוש, חזרה אל הבת שלוש. בשלוש השני יש לנו עלייה. רגל לאחור מסכלת, רגל לפנים. עם היד הקדמית אני מסובב את הבת ומצטרף אליה לרבע סיבוב באחיזה סגורה כשהכתפיים שלנו למרכז. עד לכאן זה כל חלק א', נעשה אותו ברציפות. הציד על האחור, החל ו... אני קורא בשמך, סובב את הבת פעמיים, וקולי נגיעה, משקל ופנייה. שלושה צעדים ציר ועולים ולאחור לפנים, וקולי סובב ביחד ו... על הקו, בן בשמאל, בת בימין, אל הבת, אל הבן, שלושה צעדים שהייה. צעדה תימנית שהייה, משקל משקל, לכרוך את הבת בארבעה צעדים ברגל חיצונית, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, ועם היד הקדמית אני מסובב אותה סיבוב וחצי, היא מסיימת למולי. אותה יד, שמאל בת ימין, נמתחים, בין ברגל שמאל בת בימין, נמתחים, ובעוד שישה צעדים, הבת פשוט הולכת, פשוט ומקיפה את הבן, כשבסיומם היא מסיימת לימינו. הבן לעומת זאת, עושה כפיפה לאחור נמתח, כפיפה לפנים, ומסתובב במקום סביב עצמו שמאלה בעוד ארבעה צעדים עד שהוא מגיע לכיוון. בזמן שהוא מסתובב, יהיה מאוד נחמד אם הוא גם יעשה קשר עין עם הבת. מתיחה, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מסיימת לימינו. מפה יש לנו מתיחה, בלנס החלפה, מתיחה ובסיבוב החלפה, פנים מול פנים, 7, 8, שני צעדים לאחור. פתיחה סיכול מצד לצד, הבן שמאל, הבת ימין, ולסיום מתקרבים אל הבת בשני צעדים ומוכנים לפזמון, שהוא בעצם החלק הראשון. זה הולך פזמון בית, פזמון בית ופזמון. בואו נעשה לעשות את החלק הבית, אל הבת, החל ו... 1, 2, 3, 4, 3 ושהייה. צעדה בשלוש ושהייה, משקל וכריכה בארבע, חיצונית כפיפה, קדימה ואחורה, סיבוב החצי סובב את הבת, נמתחים, הבת מסביב, הבן עושה כפיפה קדימה וסביב עצמו, 5, 6, 7, 8, מתיחה 2, 3, 4, מתיחה סיבוב ולאחור בשני צעדים, פתח סכל מצד לצד כשאנחנו רחוקים, ומתקרבים אל הבת לפזמון. אני קורא בשמך וביחד. אוקיי? עם המוזיקה, אני קורא בשמך בבקשה.